כולם מאוד מתרגשים. אנחנו רוצים לפתוח את הערב המשותף החדש שלנו במסע המשותף שלנו ושל הילדים בקצת שירים ביחד. אז הכנתי שירון קטן, אני מעבירה, כל אחד ייקח דף, כל משפחה תיקח דף, נשיר קצת ואז אני והילדים נצא לטיול קצר וההורים יוכלו לדבר ולארגן את האוכל. הוא יגיע אלינו. כולם קיבלו את הדף? לא קיבלנו. זה הכי גדול בעולם. הכי גדול, נורית שתקבלו את הדף הזה, סמני שתוכל שאתם דרך האמצע. קיבלתם? טוב, אני רוצה שנתחיל בשיר הראשון, בלו יהי. מאחלת לנו שנה טובה, שנה שמחה, שנה לבנה, ביחד.